אני מגלמת את קורל, שהיא החברה הכי טובה של מיכל. קורל היא בחורה מאוד מצחיקה ומגניבה וקולית כזאת, מאוד חולמנית, מאוד חיה בעוד דמיונות. תמיד יש לי איזשהו משחק ביד, וכמו שאתם רואים, יש לי צמידים ושרשראות, וכל פעם הלבוש שלי הוא מאוד צבעוני. אני חברה של מיכל עוד מהגן, ממש, מגיל, אני יודעת, 2-3. אז אני מכירה את רוני מגיל 0, כמו אחת החברות הכי טובות שלי. פופולרית אחותך הקטנה. מודעת! אני במקומך הייתי מתעלקת עליה. אבל אני תמיד בצד של מיכל, אני החברה הכי טובה שלה, ואני תמיד עוזרת למיכל. אני כל פעם באה לעזור, אבל הפתרונות שלי הם ממש גרועים. למי שיש משהו יכול לעזור? כרטיס כיוון אחד למקום רחוק מאוד, אבל גם שווה. בסדר, גם טוב.